תודה שהצטרפתם לשיחת ועידה, סדרת כנסי האונליין של כלכליסט, והפעם, ענפים בצמיחה. במפגש השביעי בסדרה שיפנה זרקור אל כמה מהתחומים שסגסגו על רקע הקריסה של רבים וטובים ועברו מהפכה מואצת בזכות המשבר העולמי. יישארו איתנו, מיד מתחילים. משבר הקורונה הכניס את כל המשק לסחרור ואת כל המגזרים העסקיים לעידן חדש ומאתגר שמחייב את העומדים בראש לחשב מסלול מחדש. כבר עכשיו ניתן להצביע על חברות שהשכילו לנתח במהירות את המצב, להסתגל לשינויים הדרסטיים בעולם ולמנף את ההזדמנות הנדירה לא רק לשרוד את המשבר אלא גם לצמוח ממנו. וגם ענפים שמנפו את המשבר ליצירת מהפכה של ממש מצרכנות ובריאות עד עולם העבודה והרגלי הצפייה. בשיחת ועידה היום, כמה מנהלים בכירים מהחברות המובילות במשק שהצליחו לנווט בהצלחה את הספינה שלהם בזמנים סוערים ובלתי צפויים. נתחיל במהפכה בהרגלי הצפייה שהייתה ללא ספק אחד התחומים שמשכו הכי הרבה עניין בימי הסגר הארוכים, כשהמסכים הפכו לקשר העיקרי שלנו אל העולם שבחוץ. ממהדורות החדשות, דרך נטפליקס ועד זום. בדקות הקרובות נשוחח עם מנכ"ל פרטנר איציק בן בנישתי על האופן שבו הקורונה תשנה לעד את הרגלי הצפייה ועל המהפכה שעוברת על אופן צריכת התוכן של הצופים, הקרב על זמן המסך והאופן בו הוא נערך לתחרות הגוברת בתחום בימי משבר ושגרה. יראיין אותו אביור אבו מכלכליסט. אליך אביור. תודה מאור. שלום איציק. שלום אביור. אז משבר הקורונה בעצם לא פסח על חברות התקשורת, בטח על חברות הסלולר, שצפויות לספוג בעיקר ברבעון השני של השנה הפסדים כבדים משירותי נדידה, מפגיעה מהכנסות מציוד קצה. איך בעצם הקורונה השפיעה על החברה, על הפעילויות שלכם? איך חוויתם את העלייה בביקושים? משבר הקורונה הוא משבר שקרה שאף אחד לא צפה אותו, אף אחד גם לא התכונן אליו, אבל כשהוא פוגש חברה, הוא פוגש אותה בכמה מישורים. אחד, ברמת המוכנות של החברה לאירוע שכזה. אני חושב שבהתייחס לפרטנר, הוא פגש את החברה במוכנות מלאה. אנחנו היינו ערוכים מבעוד מועד בתרגולים שעשינו בלי קשר לקורונה, למעבר לעבודה מהבית, להגברה של יכולות הפיזיות שלנו בלשרת לקוחות מהבית, כי הרי היה גידול מאוד מסיבי בצריכת הטלוויזיה שלנו, בצריכת האינטרנט, מיד עיבינו את הרשת על מנת לאפשר ללקוחות שיושבים בבית ליהנות מכלל השירותים, גם ברמת הסלולר הביקושים גדלו. אז אני חושב שברגע שהמשבר הזה פגש ארגון שהוא מוכן הן ברמת העובדים, ברמת יחסי העבודה, ברמת המוכנות הטכנולוגית, אז הערכות הייתה ערכות מאוד מאוד מהירה ומאוד מאוד טובה. אתה יודע להגיד לנו בכמה אחוזים גדלה הפעילות בטלוויזיה למשל? בעשרות אחוזים, הן ברמת צריכת ה-VOD והסרטים והתעבורה עצמה. אנשים ישבו בבית, אנשים צפו בטלוויזיה. השירות שלנו הרי שירות ייחודי על גבי האינטרנט, אז גם צריכת האינטרנט גברה בצורה מסיבית. אנשים ישבו בבית, אז הילדים עשו גיימינג, וההורים היו בזום, וראינו גידולים מאוד מאוד גדולים בביקושים, ונתנו מענה מאוד מאוד מהיר וטוב לנושא הזה. אתה מוצא אתגרים או קשיים מסוימים שהיו בחברה מבחינת ניהול החברה בעת המשבר? בוודאי, מכיוון שמחד יש לנו ירידה בהכנסות כתוצאה מזה שאנשים לא נוסעים לחול ואין שירותי נדידה, והקניונים נסגרו, אז כל מרכזי המחירות והשירות שלנו נסגרו. היינו צריכים להתמודד עם חל"ת, והיינו צריכים להתמודד עם התאמת השירותים שלנו למצב החדש. אבל ארגון, אם הוא ארגון שמנוהל היטב, והוא גמיש מספיק, שיודע להתאים את עצמו לשינויים כמו פרטנר, אז השינויים נעשו במהירות, ההתאמה נעשתה, והלקוחות שלנו חוו בסך הכל בתקופת הקורונה כמו עכשיו, שירות מיטבי. איציק, למעשה אם אנחנו מסתכלים על הדוח לרבעון הראשון של השנה, במחירות ציוד קצה אנו לא רואים פגיעה מהותית, ואפילו עליתם ב5%, אבל צפיתם עליה הרבה יותר גבוהה. מאידך, הפגיעה בשירותי נדידה הובילה לאובדן של 4% בהכנסות משירותי סלולר. הארבו בשפל, הפגיעה תתגבר לדעתך ברבעון השני? כמו שדיברנו על כניסה למשבר, כמובן שהקורונה השפיעה עלינו כחברה, כמו שאמרת, משירותי נדידה ומהעובדה שהקניונים נסגרו ופגיעה במחירה של ציוד קצה. אני חושב שהאתגר הגדול באירוע שכזה זה לתת מענה מהיר גם ברמת ה-P&L, ואנחנו רואים את התוצאות של הרבעון הראשון, שהן תוצאות טובות ביחס לתחרות, ביחס למה שהמתחרים שלנו עשו, כי ידענו להגיב מאוד מאוד מהר למשבר ולעשות מיטיגציה ברמת ההוצאות על מנת לפגוש את הירידה בהכנסות. כמובן שברבעון השני יש אתגרים חדשים, סך כל המשק לאט לאט חוזר לפעילות, הקניונים חזרו, אנחנו רואים פעילות שגרתית בכמה מגזרים, עדיין אין טיסות לחול, אני מניח שגם זה יחזור. אני חושב ואני יודע שפרטנר ערוכה היטב גם לפגוש את הרבעון השני.
למעשה הוצאתם שליש מכוח העבודה שלכם כ-1,000 עובדים לחל"ת, והחזרתם את כולם במהלך חודש מאי. מה אתה חושב על המתווה של משרד האוצר שנותן תגמול גבוה יותר למי שדחה את החזרה של העובדים לראשון ליוני? אתם למעשה תקבלו פחות? כן, תראה, בסך הכל כל הנושא של היציאה לחל"ת גם נוהל היטב בחברה בשל העובדה שפרטנר היא חברה עם יחסי עבודה מצוינים. אגב, גם אנחנו נבחרנו כמקום העבודה הטוב ביותר שיש בישראל בשוק התקשורת, מקום 24 מסך הכל 100 החברות הגדולות במשק. והדבר הזה הוא לא בכדי וגם עזר לנו לצלוח את המשבר. הוצאנו עובדים לחל"ת מכיוון שהיינו חייבים לעשות את זה. החזרנו אותם הראשונים, היינו החברה הראשונה במשק להחזיר 100% מהעובדים שיצאו לחל"ת למעגל העבודה בחברה. לגבי המתווה של האוצר, אני יכול להבין את המהלך מבחינתם. אנחנו מסתכלים ברמה של פרטנר, קודם כל לדאוג לעובדים שלנו, לדאוג לחזרה, אמירה שלהם לעבודה, ונראה איך אנחנו מתנהלים בהתאם למתווה. אז בואו נדבר בעצם על איך אתם ממנפים את המשבר הזה. האם אתם רואים פה הזדמנות מעבר לנסות לשרוד את התקופה שמגיעה אחריו? שאלה מצוינת, אביור, כי כמנהל, כשאתה פוגש משבר שלא בחרת בו, אף אחד לא בחר בקורונה, אף אחד לא היה רוצה שהיא תקרה, אבל ברגע שקורה משבר, טוב לדעת איך להתמודד איתו במיידי, לתת מענה מיידי לבעיות, ולראות איך אפשר לא לפספס את המשבר הזה, כמו שאמר וורן באפט. לדעת איך לצאת ממנו וללמוד דברים. ולמדנו הרבה דברים במשבר הזה. למדנו שאנחנו יודעים להפעיל הרבה מאוד עובדים מהבית, לכן הנהגנו, והנה זה היום הראשון, יום אחד בשבוע בפרטנר, עבודה מחוץ למשרדים. כל עובדי החברה היום נמצאים או בבית או בפגישות בחוץ, ומנהלים את עסקי החברה מחוץ למשרדים. למדנו שיש הרבה מאוד יעילות לעובדי מטה שנמצאים בבית ומרכזים ביום אחד את כל העבודה המשרדית שלהם, את כל עבודת הניירת, ללא הסחות דעת, ללא קפיטריות, ללא היציאה לארוחת צהריים, התפוקות עולות. למדנו איך אפשר לתת מענה לשירות לקוחות מהבית. למדנו איך אפשר לענות בדיגיטל ללקוחות. ואנחנו ננסה לקחת את מה שלמדנו במשבר הזה ולמנף אותו לטובת שירות טוב יותר ללקוחות שלנו, יעיל יותר, עם הרגלי עבודה שגם מיטיבים עם העובדים שלנו. אז אם למעשה אתה רואה תוצאות טובות יותר בעבודה מהבית, למה לא לעבור מעבר ליום אחד? כי אני חושב שבסופו של דבר יש גם ערך בלהגיע למקום העבודה, ערך בחברות, ערך בחילופי דעות, במפגשים. אני לא חושב שמעבר ליום אחד יש לזה ערך. כמובן שיש עובדים שמן הסתם נמצאים במחירות מחוץ לחברה וכולי, מתחילים ביום אחד, נראה איך זה משפיע על החברה, איך זה משפיע על העובדים, איך הדבר הזה מעלה תפוקות בחברה, משפר שירות לקוחות בחברה, ונתקדם. זה חוסך כסף לחברה, עבודה מהבית? המנגנון הזה שהחלנו אותו כאיזשהו פיילוט, לא נבחן בהיבט של חיסכון כספי, אלא בהתייעלות בעבודה ושיפור תהליכים, אבל לא מהכיוון של חיסכון כספי. אז דיברנו למעשה על התרומה של העובדים. מה הייתה תרומתה של ההנהלה במשבר? הנהלת החברה עבדה לילות כימים במהלך המשבר, ובמהלך המשבר גם תרמנו, ההנהלה של החברה, מאות אלפי שקלים מהשכר שלנו בימי חופשה, פתחנו קרן בעזרה לעובדים שלנו, שאנחנו ממש מאפיינים אותם ככאלה שזקוקים לעזרה, אלה שהיו בחל"ת, או אלה שנמצאים בבית וזקוקים באופן פרטני לעזרה, והקרן הזאת משמשת אותם עד היום. בואו נדבר קצת על תהליכים גדולים יותר בשוק מעבר למשבר הקורונה. למעשה לאחרונה נפלה הצעת הרכש של עוץ לרכישת פרטנר בכ-3.5 מיליארד שקל. וזה בעצם סלל את הדרך אולי לאישור של המיזוג של גולן וסלקום. מה בעצם אתה יכול להגיד לי, מה דעתך על המיזוג הזה? האם הוא יתרום לשוק, לא יתרום לשוק? תראה, המיזוג הזה כרגע נמצא בבחינה של הרגולטורים, מן הסתם הם יפנו אלינו, ואז אנחנו נתכלל את הדעה שלנו ונצטרך להשיב, ואת זה נעשה מול הרגולטורים ונכין את התשובה שלנו. לגבי פרטנר, תראה, אנחנו חיים בשוק מאוד מאוד תחרותי, אנחנו גם מכירים לא מעט זמן, אתה מסקר את השוק הזה, אנחנו מנסים לנהל את עסקי החברה בלי כל קשר למה שקורה בחוץ בהשפעות אקסוגניות. אנחנו מנסים לנהל את עסקי החברה בשוק מאוד מאוד תחרותי, ועושים את הכי טוב למען הלקוחות שלנו ולמען החברה בכל תנאים שלא יהיו. כאשר אנחנו נידרש לתשובות שהרגולטור ידבר איתנו, אז אנחנו נביע את עמדתנו. חשפנו לאחרונה בכלכליסט שאתם במסע ומתן עם חברת הסיבים האופטים IBC, לכניסתכם כשותפים בחברה. זה קורם אור וגידים המהלך? תראה, הפרויקט הסיבים בחברה הוא סיפור הצלחה מאוד מאוד גדול. אנחנו מובילים את פריסת הסיבים בישראל ביפר מעל כולם, הדוחות מפורסמים, אנחנו כל רבעון מפרסמים את ההתקדמות שלנו, והיא מאוד מאוד מהירה, הגענו למעלה מ-620 אלף הום פאסים, בעצם סיבים אופטיים מוכנים להתקנה בבתים. השיחות עם IBC נמשכות, השיחות עם IBC לא התחילו עכשיו, IBC יש להם את הדרך שלהם, ואנחנו בוחנים שיתופי פעולה. כל שיתוף פעולה של פרטנר עם מי מהשותפים שלה, שייטיב עם הדרך שבה אנחנו פורסים, עם יעילות הפריסה ועלות הפריסה, נבחן אותו בחיוב.
כרגע פרטנר שועטת קדימה בכוחות עצמה ועושה את זה מצוין. לגבי מכרז דור 5, אתם בעצם תידרשו לתשלומים מאוד כבדים. אתם מוכנים לזה, ולצד זה אני אשאל אותך, אתה חושב שההקלות מספקות? תראה, אביור, נושא דור 5 הוא נושא שמאוד מאוד מעניין את שוק התקשורת, ולא רק את שוק התקשורת, מכיוון שגם בעולם הדיבור הולך ומתגבר, ודור 5 נמצא בפתח, וזה יגיע גם לישראל. אני מאוד שמח שהשר הנכנס, שר התקשורת הנכנס, התייחס ממש בימים הראשונים שלו לנושא הזה. אני חושב שההשקעה בתשתיות, גם קוויות כמו הסיבים שלנו, וגם השקעות בדור 5, הן מאוד מאוד חשובות לקדמה של המשק, לקדמה של הכלכלה. אני לא יודע להגיד לך אם יהיו עליות כבדות. המכרז דור 5 עדיין לא גובש סופית. אנחנו כמובן נמצאים בקשר עם הרגולטור. פרטנר כחברה תמיד הייתה בחזית הטכנולוגיה. מסתכלים על העבר, היא הראשונה להיכנס לדור 4, היא הראשונה להיכנס לדור 4.5 בסלולר, היא הראשונה להשיק סיבים אופטיים במדינה. נרצה להמשיך את זה. אבל כל השקעה בדור 5 תצטרך באמת להיבחן בהחזר השקעה, בכדאיות השקעה, ומה זה עושה למשק. אתה שואל אותי, אני מאמין שכל החברות יהיו בדור 5, כי אני מאמין שהרגולטור יידרש לזה, ויעשה את כל הצעדים על מנת לאפשר לנו להיות שם. איציק, תודה רבה לך. המשבר הזה בהחלט מציב אתגרים לא פשוטים עבור החברה, בטח לאור ההשקעות הכבדות שצפויות לנו בהמשך. אז המון בהצלחה לך ולפרטנר. תודה רבה, אביור. חזרה אליך, מאור. תודה רבה לך, אביור. תודה רבה לך, איציק. בשיחה הבאה נדון בענף נוסף שעבר לראש סדר היום בשלושת החודשים האחרונים, וננסה לברר אילו בשורות אמיתיות הביאה הקורונה לעולם העבודה, ומה היה רק טרנד חולף. איך מתמודדים עם אתגרי ניהול ויחסי עובד מעביד בתקופה המטלטלת הזאת, אילו שינויים ייכנסו לתרבות הארגונית אחרי שנחזור לשגרה, ואיך מתמודדת חברה גלובלית שמעסיקה אנשים בכל העולם עם המעבר לעבודה מרחוק. על כל אלה ועוד נדבר עם אילה מקוויסיוס, משנה למנכ״ל וסמנכ״לית משאבי אנוש בקבוצת שטראוס, שאותה תראיין נטלי בינשטוק מכלכליסט. נגיד שלום לנטלי. תודה, מאור. שלום, אנחנו כאן עם אילה מקוויסיוס, סמנכ״לית משאבי האנוש של קבוצת שטראוס, ואנחנו בעצם מדברים על הטלטלה שעבר שוק העבודה בעקבות משבר הקורונה. אילה, שלום. אהלן. נתחיל בזה שתספרי לנו קצת. אמנם אנחנו מתמודדים כרגע עם מאות אלפי מובטלים, אבל דווקא שטראוס נהנתה מביקושים מאוד חריגים למזון בתקופה הזאת, ואולי אפילו נאלצה לגייס עובדים בשביל להתמודד עם זה, ובסך הכל הקבוצה לא הוציאה עובדים לחל"ת. איך אתם התמודדתם עם השינויים בתקופה הזאת? כן. אוקיי, אז תקופת הקורונה בהחלט הייתה תקופה מאוד מאתגרת לכולנו, גם תקופה מפתיעה, אף אחד מאיתנו כמובן לא התכונן אליה בראש. עבור שטראוס היה לנו תקופה מאתגרת, כי מצד אחד יש לנו המון עובדים שהמשיכו לעבוד לאורך כל התקופה בקו הראשון, במפעלים, במרלוגים, בנקודות ההפצה, בשירות טכני לבתים של האנשים. ואנחנו השקענו רבות בנושא של הבריאות, הבטיחות של העובדים. עשינו מאמצים מאוד מאוד גדולים לאורך כל הדרך להבטיח שתוך כדי שמירה על הרציפות העסקית, אנחנו דואגים גם לבטיחות ולבריאות של העובדים שלנו. זו הייתה המטרה הראשונה שלנו. במקביל, אנחנו את כל עובדי המשרדים שלנו הוצאנו לעבודה מהבית. אפשרנו בעצם לאנשים, התארגנו באפס זמן לעבוד מהבית, בתפקידים השונים, סיפקנו את הציוד, נתנו את ההכשרה הנדרשת גם לעובדים, גם למנהלים, זה בסך הכל לא דבר שאנחנו מורגלים בו, ובאמת הצלחנו לעשות את זה בצורה מאוד יפה. אנחנו לאורך כל התקופה המשכנו לגייס אנשים. גם עכשיו אנחנו עדיין מגייסים אנשים. אנחנו חברה ש... טוב לשמוע. גם, כן, גם בתקופה באמת הקשה, הערכים המרכזיים שלנו זה אכפתיות, זה דאגה לעובד, זה האחריות שלנו, גם כלפי הסביבה, אבל גם כלפי העובדים שלנו פנימה, בעיקר כלפיהם. ולכן המשכנו כרגיל על פי הערכים האלה. הזכרת את זה קצת מקודם, באמת איך משכנעים את העובדים בתקופה הזאת של החששות והחרדות מהמחלה, למשל טכנאים, איך משכנעים אותם להיכנס לבתים של אנשים, למשל טכנאים של תמי 4 שצריכים לספק שירות, איזה עבודה אתם עושים עם העובדים שלכם בעניין הזה? תראי, אני חושבת שיש פה שני היבטים. ההיבט אחד זה באמת תחושת הייעוד. העובדים שלנו מרגישים שליחות, מחויבות, מרגישים שהם אחראים באמת על האזנה של האוכלוסייה,
ולאורך כל התקופה ראינו שרמת המחויבות של כל העובדים שלנו בכל האזורים הייתה מאוד גבוהה. לפני מספר שבועות קיימנו סקר פנים ארגוני לראות את מידת שביעות הרצון, את מידת המחוברות, וקיבלנו תוצאות באמת מצוינות. אנשים הרגישו תחושה של שליחות, שליחות לאומית, והמשיכו לעשות את העבודה שלהם מתוך השליחות הזאת. כמובן שבמקומות שהייתה רגישות לאנשים, שפחות רצו לצאת, שרצו לעבוד במקומות אחרים, אפשרנו את הגמישות, יחלנו את השונות, לא באנו והתעקשנו עם אף אחד, היינו מאוד רגישים, אבל זה באמת כמעט ולא נדרש, כי כולם היו רתומים למאמץ הזה. אבל כל מה שעשינו לאורך כל הדרך, הסתכל באמת על העובד והבריאות שלו, מיגנו את האנשים, נתנו כל דרך אפשרית לוודא שאנחנו משמרים את העובדים שלנו בריאים. איך השתנו בעצם הנהלים של ייצור המזון בתקופה הזאת, למשל במפעלים שלכם? איזה רגישות נוספת בימים האלו למזון, שהוא בעצם המוצר הכי רגיש שאנחנו צורכים? תראי, שטראוס היא חברה שכל הנושא של בטיחות, בטיחות מזון, בטיחות בכלל, היא ערך בסיסי, משמעותי. אנחנו לאורך כל השנה, ללא יוצא מן הכלל, מקפידים בנושא הזה בצורה מאוד מאוד משמעותית ומוגברת. בתקופת הקורונה, כמובן שעברנו על כל הנהלים, גם של משרד הבריאות, גם של תעשיות המזון, גם של איגוד התעשיינים, ועבדנו בצורה שאפילו החמירה יותר מהדרישות. אחד הדברים שאנחנו התמנו בכלל ברמה הגלובלית, שבאנו ואמרנו גם עם משרד הבריאות או הממשלה בכל אחת מהמדינות באה עם הנחיות, אנחנו כמובן פועלים לפי ההנחיות ואפילו לוקחים אותם לחומרה ונוקטים בצעדים שהם אפילו יותר מחמירים. זו הייתה הנחיה שלנו בכל הארגון. הזכרת באמת את השווקים הגלובליים, אתם באמת חברה שעובדת בכל העולם. איך את רואה את השינוי של שוק העבודה למשל בישראל לעומת מדינות אחרות שאתם פועלים בהן? תראי, קודם כל כולנו חווים דברים מאוד מאוד דומים. אני חושבת שכולנו, את יודעת, כבר המון שנים מדברים על זה שהעולם הוא שטוח וכמה הגלובליזציה והדברים דומים. ובכלל לא רק בטרנד הזה, בעוד הרבה טרנדים אנחנו רואים שהקורונה יצרה איזושהי האצה של התהליכים שקשורים באמת לאנשים. אנחנו בעצם ראינו ש-we are all one. בסוף, הדרך שחוותה סין והדרך שחוותה ישראל וברזיל וארצות הברית וכל אחת ממדינות אירופה וכולי וכולי הייתה דומה והייתה זהה, כולנו מתמודדים עם אותם אתגרים. כמובן כל מדינה בחרה להתמודד בצורה קצת שונה ואנחנו מחויבים להתאים את עצמנו לרגולציה בכל אחת ואחת מהמדינות. יחד עם זאת, הגלובליזציה והעובדה שאנחנו ארגון שעובד מולטינשיונל נתנה לנו באמת הזדמנות ללמידה. אנחנו למדנו מה עשו העמיתים שלנו בסין, אנחנו למדנו מה עשו העמיתים שלנו בארצות הברית, מה עשו העמיתים שלנו באירופה. סך הכל, אנחנו כל הזמן מסתכלים 360 על כל הקהילות סביבנו, על השותפים שלנו, ומנסים ללמוד גם מהניסיון שלהם, גם מהעשייה שלהם, ואני חושבת שבהיבט הזה הייתה פה הפריה מאוד מאוד משמעותית. דיברנו מקודם באמת על הביקושים שראינו בישראל והתורים ארוכים בסופר, אבל יש כן איזשהו שוק, שזה השוק המוסדי, שנסגר, נפתח רק לא מזמן, ובכל זאת הסגירה שלו, והוא עדיין לא חזר לעצמו, זה כן מהווה איזושהי פגיעה בשטראוס. באמת אתם נערכים לאפשרות שהשוק הזה אולי לא יתאושש, או יתאושש לפחות לאט מהמצופה? תראי, כמובן כחברה עסקית, יש לנו מחויבות להיערך לתרחישים שונים. ואנחנו כל הזמן בודקים את עצמנו, גם לאור המצב ומה שעברנו במהלך השלושה חודשים האחרונים, גם לאור הניסיון שלנו, גם בישראל וגם במדינות השונות, וגם בהסתכלות קדימה, אנחנו מנסים להיערך לכל תרחיש אפשרי. אני מקווה שהדברים כן יחזרו. סך הכל היום שאנחנו מסתכלים החוצה, אנחנו רואים שהרבה מהעסקים חזרו, נפתחו, אנחנו מקווים שיהיה בסדר. הזכרת קצת מקודם את הנושא הזה של העבודה מהבית. בראייה שלך, באמת כחברה גדולה, את חושבת שאנחנו, העבודה מהבית זה משהו שהוא כאן בשביל להישאר? זאת אומרת, אנחנו נמשיך עוד הרבה זמן לעשות פגישות בזום? תראי, אני חושבת שהעבודה מהבית, זה אחד לדוגמה מהטרנדים שכולנו הבנו, שאנחנו צריכים להיערך אליו בעוד 5-10 שנים.
והקורונה הביאה אותנו למציאות שהפכה אותו לממשי ומיידי. אני חושבת ש... והיום אני דרך אגב רואה חברות שונות, אני רואה מנכ״לים שאומרים תחזירו מיד 100%, אני רואה מנכ״לים שאומרים לא, בואו נשאר עד ינואר, אנחנו רואים את השונות והגיוון. אנחנו למדנו שהעבודה מהבית, קודם כל היא מאוד אפקטיבית, היא מאוד פרודוקטיבית, אנשים יכולים לעבוד גם מהבית וגם מהמשרד וסך הכל להיות מאוד אפקטיביים, זה פעם אחת. אנחנו רואים גם את כל היתרונות הגדולים שזה בעצם מספק, זה מספק גמישות, זה מאפשר העסקה של אנשים שאולי בדרכים אחרות היה לנו יותר קשה להעסיק. זה מספק, אנחנו רואים גם לסביבה תרומה מאוד מאוד משמעותית עם הפקקים. יש לזה המון המון יתרונות. לצד זה, שטראוס היא חברה של אנשים, היא חברה שהקשר עם האנשים, המחויבות לאנשים, וגם כמובן יש לנו אוכלוסייה מאוד גדולה, שהיא אוכלוסייה שלא יכולה לעבוד מהבית. ואני כן חושבת שחשוב גם לנו להיות קרובים לשטח, קרובים ללקוחות, קרובים לצרכנים. ולכן אני מאמינה שקודם כל אנחנו עדיין בתהליך של למידה, של מה היתרונות ומה החסרונות ומה נכון לנו כחברה, ואני מאמינה שכל המשק כרגע נמצא באיזשהו תהליך של למידה. אבל בסופו של דבר אני מאמינה שבכלל החברות וגם בשטראוס, יהיה איזשהו מודל היברידי, שכן יאפשר עבודה יותר פלקסיבל, יותר מאפשרת, חלקה מהבית, חלקה מהמשרד, אני מאמינה שיהיה איזשהו פתרון, אבל עוד מוקדם לי להגיד. אנחנו בתהליך של למידה מאוד משמעותי. יופי, הילה, תודה רבה. תודה לך. ונראה באמת מה הזמן יגיד ככה לגבי שוק העבודה וההתאוששות שלו מהמשבר. חזרה אליך, מאור. תודה. בשיא המשבר, חברות הביומד והביוטק היו קרני אור ירוקות על רקע הבורסות שצנחו מסביב לעולם באדום. הדובר הבא הוא גלעד גליק, מנכ"ל חברת הביומד איתמר מדיקל, שרשמה בימי המשבר עלייה מרשימה של מניותיה וצמיחה ניכרת במחירות וממשיכה להראות חוזק כלכלי תוך שמירה על שולי רווח גבוהים כיאה לתעשיית הציוד הרפואי. בשיחה עמו ננסה לברר איך המשבר ישפיע בטווח הקצר והארוך על התחום ואיך קצב ההדבקה ומדד ההיסטריה עשויים להשפיע על התוצאות העסקיות. את גלעד יראיין אליחי וידל, עורך סיטק. נגיד שלום לאליחי. תודה מאור. שלום לגלעד גליק, מנכ"ל איתמר מדיקל, חברת מכשור רפואי ובריאות דיגיטלית. שלום וברכה. בוא נתחיל לדבר על הנקודה הזאת בזמן שבה אתם באיתמר מדיקל מבינים שהתנאים שיצר משבר הקורונה בעצם פועלים לטובתכם. אני חושב שכדי לענות על השאלה הזאת חשוב להסביר את שוק השינה, בריאות השינה האמריקאי. למעשה זה שוק שבו מתבצעות כל שנה 5 מיליון בדיקות שינה. רובם ככולם, אנחנו מעריכים כשני שליש, התבצעו או בבתי חולים או במעבדות שינה. ורק שליש התבצעו בבית. האג'נדה, המאבק של איתמר, היה להעביר הרבה בדיקות מבתי החולים, כי הן יקרות ומסובכות, לבדיקה בבית שהרבה יותר זולה והרבה יותר פשוטה, אבל כמו ברפואה, זה לוקח זמן. השינוי היה שינוי איטי, כי העולם הוא עולם קונסרבטיבי. מגיע קורונה, ופתאום, כמעט בין לילה, אי אפשר להגיע למעבדות השינה. לא רק זה, איגוד השינה האמריקאי, איגוד רופאי השינה האמריקאי, הוציא באמצע מרץ, הוציא התוויות מאוד ברורות, שלמעשה מנעו הגעה של חולים למעבדות שינה, בגלל החשש מהידבקות במחלת הקורונה, בטח בהתחלה שעוד מאוד דאגו על המשמעויות, בטח בחולים שהם חולים ממחלות רקע, כי יש להם דום נשימה בשינה. באותו רגע למעשה, פעילות השוק מאותם 5 מיליון בדיקות, ירדה לכמעט אפס. למזלנו, באיתמר מדיקל, קצת לפני המשבר וללא קשר אליו, הוצאנו מוצר שבו הבדיקת שינה בבית היא לא רק בבית, היא גם מתקלה, היא חד פעמית. ואנחנו היחידים בעולם עם אישור של ה-FDA ושל ה-CE-Mark לבדיקה הזאת. ובאותם התוויות של איגוד השינה, היה כתוב בבירור שיש לבצע בדיקה שהיא מתקלה. באותו רגע הבנו שהתפזל מזלנו, את האמת. ויש לנו מוצר נכון, בזמן הנכון, שלמעשה יש לו ביקוש אדיר. איך הגעתם למעשה בעצם למחשבה הזאת לייצר מוצר מתקלה? כשהתחלנו את התהליך, ייצרנו מוצר לשוק, מה שאנחנו קוראים שוק ה-direct to consumer. שוק שבו מוכרים בדיקות בארצות הברית, זה קיים, מוכרים בדיקות לצרכנים סופיים, לא דרך רופא,
בערוצי שיווק רגילים, טלוויזיה, רדיו, וגם הודענו שעשינו עסקה גדולה עם חברה בשם סוקלין, שבה אנחנו מתחילים להנגיש את המוצרים שלנו לא דרך הצ'אנלים הישנים שבו רופאי רושם לך מרשם, אלא דרך direct to consumer channels, TV ads, אתה יודע, פרסומות בטלוויזיה וכו'. ובעולם הזה אי אפשר לשלוח מוצר שצריכים להחזיר אותו ולנקות אותו ולשלוח אותו עוד פעם, הכל צריך להיות מהיר. גם המוצר הזה עובר דרך אפליקציה בסמארטפון, אז הכל יותר דיגיטלי, הכל יותר מהיר, הכל הוא גם יותר יקר. ולשם חיוונו. באה קורונה, כל הקלפים השתנו, ופתאום זה המוצר היחיד שאין לו סכנת הידבקות. וכמו שדיווחנו לשוק, אנחנו לא עומדים אפילו לא עומדים בביקוש. אפילו שאנחנו מעלים ייצור ונדבר על זה קצת, אנחנו לא עומדים כרגע בביקוש, שזה it's a good problem to have, מה שנקרא. החברה בעצם קיימת כבר 23 שנה, ורק בשנים האחרונות, אתה מנכ"ל 7 שנים כבר, נכון? 7 שנים. רק בשנים האחרונות היא בעצם התחילה לפרוץ ולהגיע לתודעה ולהגיע לשווקים חדשים. מה קרה בעצם בתקופה האחרונה? לפני הקורונה, תכף ננסה לפני ואחרי, הבעיה הכי גדולה של איתמר זה שהטכנולוגיה שלנו, שבה אנחנו מבצעים אבחון וטיפול בחולים בבית, אוקיי? לעומת מה שהיה מקובל בשוק, שזה אבחון במעבדות שינה, זה איזשהו שינוי של התנהגות הרופאים, והוא היה מאוד איטי. ואיתמר התרכזה במשך שנים ארוכות לשכנע את אותם רופאי שינה, לשנות את הצורה שהם מטפלים ומאבחנים בחולים. וזה היה לאט מאוד. עכשיו, שתבין את הקונטקסט, בארצות הברית כולה יש 5,000 רופאי שינה. יש 60 מיליון חולים. אם עושים את המתמטיקה הכי פשוטה, זה 12,000 חולים לרופא. אין שום סיכוי שאותם 12,000 לרופא ייכנסו למעבדות שינה. חייבים סוג של אובר, שבה אין הגבלה של מיטות, כמו בדיקה בבית למשל. אבל זה שינוי איתי. מה שאיתמר עשתה, התחלנו לפני כמה שנים, השינוי האסטרטגי הגדול, זה הפסקנו לנסות לשכנע את רופאי השינה, ועברנו לרופאים קרדיולוגים. למעשה אמרנו לקרדיולוגים, דום נשימה בשינה, זה המחלה שאנחנו מבחינים, הוא לא רק מפריע לנחירות ולעייפות, הוא גורם למחלות לב. הוכחנו את זה, מעל לכל ספק. חוסר הנשימה, ירידת החמצן בדם, הלחץ על הלב בחזה, למעשה מביא אותך לבעיות של פרפור חדרים, בעיות של התקפי לב, בעיות של אי-ספיקת לב, והתחלנו לשווק לקרדיאולוגים, ושם הגיעה הפריצה הגדולה במחירות שלנו, שעל בסיסה גם דרך אגב עשינו אפליסטינג לנסדק בתחילת 2019, והנפקה בנסדק בתחילת 2020, שנייה לפני הקורונה, ואי אפשר להגיד שגם בזה לא היה לנו מזל, 40 מיליון דולר, ומשם הכל, ואז עכשיו באה הקורונה ונתנה לנו גם דחיפה אצל רופאי השינה, ואנחנו מרגישים שבאמת המזל מאיר לנו פנים. אתם בעצם מכוונים את עיקר הפעילות שלכם לשוק האמריקאי. יש איזה הבדלים מהותיים בעבודה מול השוק האמריקאי ששונים מול נניח השוק הישראלי או השוק האירופי או באסיה? בתור ותיק שוק המדיקל דיווייס, המון שנים, אני כבר מעל 25 שנה בתחום, השוק האמריקאי הגדולה שלו ולכן רוב החברות מתחילות ומתרכזות שם, זה ששוק הוא הכי גדול בעולם, הוא יחסית הומוגני, יש לך רגולטור אחד, ה-FDA, וחברות ביטוח שאתה יודע איך להתעסק איתם, השפה היא אנגלית, ולמעשה השוק הוא לא מנוהל על ידי הממשלה, הוא לא single payer market. בישראל למשל השוק הוא מנוהל על ידי הממשלה, הממשלה מכתיבה מה בסל, מה לא בסל, מה התקציב, ובזה זה נגמר. ארצות הברית הוא שוק חופשי, הוא מאפשר פעילות הרבה יותר רחבה, והיא גם מאוד גדולה. למשל, אצל איתמר זה 70% מהמחירות שלנו. השוק הבא הכי גדול שלנו זה השוק היפני. גם 110 מיליון איש, שוק הומוגני, עם מערכת בריאות אחת. אירופה אומרים זה שוק, הוא שוק גדול, אבל זה לא באמת שוק אחד. זה למעשה 27 מדינות, כל אחד עם הרגולציה שלה, עם מערכת הבריאות שלה, עם השפה שלה, ולכן השוק האמריקאי מבחינת חברות קטנות הוא מאוד אטרקטיבי. אנחנו כל הזמן מדברים על המוצר אחד, מכשיר, מוצר אחד בעצם, לכל אורך התקופה הזאת בעצם זה בעצם פתרון אחד שאומנם מתפתח במשך השנים, אבל אתם לא מרגישים שיש איזשהו צורך להתפתח לכיוונים נוספים, לא להיות תחת מיתוג של חברה של מכשיר אחד? זה משפט שאני שומע הרבה בשוק ההון, בעיקר הישראלי, וזה אי הבנה. כי זה נכון שהיסטורית
המוצר שהחברה פיתחה והוא מרכז העשייה שלה, זה אותו מוצר דמוי שעון עם אצבעון, שיודע למדוד את מחלות השינה בלילה. אבל מאז השתננו דרמטית. הבדיקה היא רק תחילת הדרך. וכמו שסיפרנו, כמו שקצת דיברנו, היא התחרות של מעבדות השינה בלילה. אבל כדי שהבדיקה הזאת תהיה שווה משהו, ויהיה אפשר לעשות איתה, למעשה איתמר פיתחה פתרון דיגיטלי מלא. מין, אנחנו קוראים לזה care continuum. זה למעשה מערכת ניהול פציינט, שיום אחרי הבדיקה, הפציינט הזה רוצה לדבר עם רופא. אז עושים לו ראיון עם רופא מרחוק, שיחה עם רופא מרחוק. או צריכים שמומחה יסתכל על תוצאות הבדיקה וייתן חוות דעת. אנחנו יודעים, יש לנו מרקט פלייס, שוק, שבו רופאים מסתכלים על תוצאות הבדיקה ונותנים אינטרפטציה למה זה אומר, ונותנים המלצה לטיפול. אחרי זה, אותו בדיקה ואותו פציינט אחרי הרעיון צריכים להעביר אותם לטיפול. האם זה סיפאפ, או זה איזשהו התקן דנטלי, או שזה בכלל פייסמייקר לסליפ אפניה, מה שנקרא נורומודולייטר. אז אנחנו במערכת שלנו גם עושים את זה, ואחרי זה לפציינט יש שאלות. אולי הוא מצליח עם הטיפול, הוא לא מצליח. המערכת שלנו היום מאפשרת לפציינט, שנייה אחרי הבדיקה, להישאר בבית ולעבור את כל שלבי ניהול המחלה, וזו מחלה כרונית. זו לא מחלה שמרפים אותה, צריך לנהל אותה עד סוף החיים. ולמעשה אנחנו נדבקים לפציינט ומעבירים אותו את כל התהליך, ושם גם יש לנו אפשרויות לעשות כסף. כי הבדיקה עולה סכום מסוים, אבל אחרי זה, האונליין קונסולטיישן, אנחנו גם יכולים להוסיף כסף. והמרשם הרפואי גם אפשר לעשות כסף. זאת אומרת, כלומר, יש לכם איזשהו מאגר של דאטה שמייצר הלקוח, זה שעובר את הבדיקה, ואתם, מתוך הדאטה הזה, אתם יכולים לגזור כל מיני שירותים נוספים. לגזור או להעניק אותם, ולמעשה להעביר את הפציינט את כל התחנות שהוא צריך מבלי לעזוב את הבית, זה הגדולה, וגם כמה פריצת דרך בזמן הקורונה. נחזור לענייני הקורונה, דיווחתם לאחרונה על ניסוי קליני שהתחלתם, שקשור ליעילות השימוש של בסיפאפ. כמה זה בעצם היה דיווח מהותי, או אולי זה היה קצת לרכוב על הטרנד של הודעות בעניין הקורונה? זו שאלה מצוינת. קודם כל, אני חייב להגיד מיד שזה לא היה איזשהו ניסיון ליצור כותרת. המשקיעים והאנליסטים שמכסים את איתמר בארצות הברית הם חבר'ה מקצועיים, ואם היינו עושים איזה טריק כזה או אחר, הם היו אשר רואים את זה. אבל בואו נרד לחלק הרפואי החשוב. דום נשימה בשינה, המחלה שאיתמר מאבחנת ומטפלת בפלטפורמה הדיגיטלית, זה בעת נשימה. זה איזשהו חסימה של דרכי הנשימה, שבה הפציינט במשך הלילה מתקשה לנשום, שגם בזמנים רגילים בלי קורונה מקשה מאוד על הנשימה של הפציינט ומורידה לו את כמות החמצן בדם. ברגע שקורונה התחילה, קורונה, מה שהיא עושה, אחד הסימפטומים הכי חזקים שלה, מורידה בצורה משמעותית את יעילות הריאות, תפקוד הריאות. למעשה, מעמיסה חוץ מאדום נשימה בשינה, עוד יכולת מאוד, עוד מקשה מאוד על הפציינט לנשום בצורה נורמלית, והסכימה של שתי הבעיות האלה ביחד, למעשה, התיאוריה שלנו אומרת שהיא מריצה את הפציינט מאוד מהר למצב קריטי שדורש אשפוז, הנשמה ואולי גורם למוות. והבעיה הגדולה הייתה שאין מנשימים. התיאוריה סביב המחקר הזה, שדרך אגב אנחנו מממנים אותו, אבל לא אנחנו ביקשנו אותו, הוא נוצר לידי בית חולים מאונט סיני בניו יורק, הוא להראות שחולים שמגיעים עם קשיי נשימה ודום נשימה בשינה, אם נשים אותם על סיפאפ, שזה סוג של הקלה בנשימה, אנחנו נעט או אפילו נמנע את הצורך באשפוז ומנשמים. איתמר, כמובן, חלק מהעבודה שלנו זה לעשות מדע נכון ויעיל, ומימנו את המחקר הזה. גם דיווחנו עליו, זה לא היה איזשהו PR, זה מחקר אמיתי וחשוב, ואני מעריך שאם נוכיח שבאמת זה עובד, סיפאפ פשוט שעולה כמה מאות דולרים, שיכול למנוע אשפוז והידרדרות בתור תקופת ביניים לפציינט, אם אכן הוכיח שזה קיים, שיגיע הגל השני, יהיה לו שימוש קליני נרחב ברחבי העולם. לסיום, בוא נסתכל קצת קדימה, איזה איתמר מדיקל נראה בעוד 5 שנים? איתמר מדיקל היא חברת צמיחה. אנחנו כבר מספר רבעונים מדווחים על צמיחה מהותית של למעלה מ-25-30% לרבעון, ואין לנו שום כוונה להאט, להפוך, אפילו להאיץ.
ולכן עוד בתקופה שאתה מדבר, עוד כמה שנים קדימה, אם תעשה פשוט את המתמטיקה של המחירות שלנו השנה, 40 מיליון דולר, זה הצפי שדיווחנו לפני קורונה, ותוסיף על זה את הגידול, אתה מגיע לחברה של צפונה מ-100 מיליון דולר מחירות, ואם לוקחים את המכפילים בנסדק לחברות צמיחה כאלה, אפשר, אני חושב, בסבירות להגיד שנהיה חברה עם שווי של צפונה ממיליארד דולר. תודה רבה לך, גלעד. תודה רבה. ואליך, מאור. תודה אליך, ענף האסטרטגיה הבא שבו נתמקד מהווה שער הכניסה והיציאה של המסחר הימי לישראל. נמל אשדוד, שבעת משבר כלכלי עולמי הפך לנקודה חשובה מעין כמוה לכלכלה. בשיחה הבאה נשמע מהמנכ״ל החדש, משה שיקו ז'אנה, איך הוא מתכוון להצעיד את הנמל דרך המהפכה הטכנולוגית שתציב אותו בחזית החדשנות בעולם נמלי הים, עם שילוב של מכולות חכמות, הגנה למערכות ימיות מפני התקפות סייבר, ומערכת ממוחשבת של מנופים ללא מנופאים. תודה מאור, אנחנו נמצאים עם משה שיקו ז'אנה, מנכ״ל נמל אשדוד. שיקו, שלום, מה שלומך? שלום ליאור, מצוין. בואו נדבר רגע על מה שקורה כרגע בימים אלה בנמל. אנחנו אחרי כמה שבועות שעם ישראל ספג סגר בגלל משבר הקורונה. ממה שאני יודע, מה שאני מבין, אצלכם בדיוק הפוך. אצלנו סגר, אצלכם עבודה מסביב לשעון. אכן כן. בזמן הקורונה ובזמן הסגר היינו מאוד עסוקים לשמור על הרציפות התפקודית הנדרשת. עבור המזון, עבור כל הסחורות שיגיעו בביטחה למדינת ישראל. וכך עשינו, עבדנו 24/6 סביב השעון. במקרה הזה גם היינו, נדרשנו גם לבדל את המשמרות על מנת לשמר את היתירות מהחשש להדבקה של העובדים, ועבדנו בקפסולות סגורות. לשמחתנו עד כה, אני לא יכול להגיד בדיעבד עדיין, אבל עד כה צלחנו את האירוע, אף אחד מעובדנו לא נדבק בקו המים, שמרנו על הרציפות התפקודית ומימשנו את היותנו נמל חיוני וקיומי עבור מדינת ישראל. כן, הבנתי שחלק מהמטענים או חלק מהאוניות שהגיעו, היו צריכות להשלים מכסה של 14 ימי המתנה בחוץ, בהתאם להוראות משרד הבריאות, ואז בעצם סחורה שהגיעה הייתה צריכה לחכות אולי עוד כמה ימים בחוץ עד שטיפלו בה. זה היה רק בתחילת הדרך, כשהיינו באי ודאות לגבי אוניות בעיקר שהגיעו מאיטליה או מסין. לשמחתנו, משרד הבריאות הגיע והכנו ממש נהלים ואיך אנחנו מקבלים אוניות, כולל למשל לקבל את טמפרטורת הגוף של כל אנשי הצוות, נאסר על אנשי הצוות של האונייה לנוע על מנת לאפשר לאנשינו להסתובב בסיפון, ובמילים אחרות נכנסנו לרוטינה על מנת לא לעקף פה את האוניות, לקבל אותם, לפרוק אותם, כולל פריקות מיוחדות כמו פריקת הביצים שהייתה בעקבות המחסור הגדול שהיה במדינת ישראל, שממש עצרנו את הכניסה. בוא נדבר רגע ברשותך על טכנולוגיות החדשות שאתם מתאימים בימים אלו בנמל, מגוון רחב של כלים, אולי תוכל לתת לנו סקירה קצרה. כחלק מההכנה שלנו לתחרות וכחלק מכניסה לחדשנות, אנחנו פועלים במספר ערוצים על מנת להתאים את הנמל, או אני אגיד את זה אחרת, להביא את ההייטק למקום שהוא לואו-טק. זה מתחיל עם רציף 21 שאנחנו מכינים אותו לקבל מגה אוניות עד 24,000 מכולות, שזה יהיה המקבילה של הנמלים החדשים שנבנים, אם זה נמל המפרץ ואם זה הנמל שלצידנו, נמל הדרום. בעצם שני הנמלים החדשים הפרטיים שהמדינה הולכת לפתוח בעוד כשנה וחצי. חיובי. ובכך אנחנו נתאים את עצמנו לאוניות הגדולות שיגיעו למדינת ישראל, על מנת להתאים את עצמנו לתחרות. למה זה חשוב בעצם לקבל אוניות גדולות? הרי סחורות יכולות להגיע בכמה סבבים, אבל ברגע שמגיעה אונייה גדולה, אז מה? זה נותן איזה יתרון? זה נותן יתרון משמעותי כי העולם עובר לשם. הנושא של המגה אוניות הוא למעשה מאפשר להביא אונייה גדולה לאזור מסוים, אם ניקח את למשל את אזור ים התיכון, לפרוק אותה במדינת ישראל ולשטען אותה. מה זה אומר לשטען אותה? לשנע אותה אפילו ליוון, לקפריסין, למדינות אחרות.
לאוניות קטנות יותר, ובכך לחסוך עלויות ולייעל את הקצבים. אוקיי, אז התחלנו עם רציף 21, עוד תוכניות שיש לכם מבחינת טכנולוגיה וחדשנות? אנחנו נכנסנו לפרויקט גדול של חדשנות, שיתופי פעולה עם חברות הייטק וסטארט-אפים. הנמל הוא פלטפורמה פנטסטית להכניס בו דברים נוספים, כמו למשל סייבר. זה עולם שניכנס בו ונחזק. רק בתקופה האחרונה, לכאורה, יפנו איזושהי תקיפה לישראל. ישראל הייתה תחת, הרגל של הסייבר היא קריטית לטובת הרציפות התפקודית שלנו. שם אנחנו משקיעים הרבה משאבים. ולהביא טכנולוגיה, לעשות את הנמל יותר טכנולוגי על מנת לייעל אותו, לקצר את הזמנים פה ולייצר חוויית לקוח טובה יותר. שיקו, אולי מילה אחת על רציף 21, מעבר לעבודות שיש שם להעמקת השוקת ולאפשרות לכניסה של אוניות גדולות, גם אפשרות של עבודה חצי אוטומטית או סוג של אוטומציה חדשה על הרציפים? אכן כן, רציף 21 בימים אלה עובר שדרוג. אם זה באמת, כמו שהזכרת, העמקה והיכולת שלו לשאת מטענים כבדים יותר, אבל החלק המרכזי בשדרוג שלו יהיה בעצם בעורף הלוגיסטי שלו, שאנחנו מדברים על עורף שיהיה חצי אוטומטי, על מנופים שיכולו לעבוד בשליטה מרחוק, וכן בעזרת תוכנת מחשב לעבוד באוטומציה כמעט מלאה. כמובן, כל זה בעזרת מנוף גדול, מנופים גדולים ומתאימים, שגם יפרקו את האוניות בצורה חצי אוטומטית, וגם ישנו את המחולות למחוז חפצם. בואו נדבר רגע על מה שמצפה לנו במחצית השנייה של השנה. אנחנו כבר נכנסנו לקיץ. מבחינת התעבורה הימית, יבוא וייצוא, איך אתם מרגישים את זה בנמל? האם השפעת המשבר הקורונה קצת הולכת ומתפוגגת, או שאנחנו עדיין בסיאו? איך אתם מרגישים את זה מבחינת העבודה אצלכם? אפשר לומר שמתחילים להרגיש מעט האטה, אם זה מעולם המכולות. רכבים למשל, חברות הליסינג, אנחנו מרגישים את זה, מביאים פחות רכבים. במטען הכללי פחות, להפך, ההפך הוא הנכון, אנחנו מרגישים גם גידול. ולכן היתרון שלנו, מתוקף היותנו באמת עורק ראשי למשק הישראלי, היתרון שלנו שאנחנו מנדבים את האנרגיה. אם יש לנו ירידה במחולות, מסיטים את העבודה ומרכזים יותר למטען הכללי, ולהפך, הגמישות התפעולית שלנו רבה, אבל אפשר לומר שאנחנו מרגישים את תחילתה של איזושהי עתה. לא הייתי אומר יותר מזה בשלב הזה. דיברנו קצת על חדשנות וטכנולוגיה, אם תוכל בכמה משפטים להסביר על התוכניות בחינת האנרגיה אצלכם. אני יודע שיש כוונה להקים תחנת כוח קטנה אצלכם שתייעל יותר את העבודה, אולי גם להיכנס לתחום של אנרגיה ירוקה. אכן כן, אני לא הייתי מגדיר רק את האנרגיה, אלא בכלל להסתכל על הנמל שיהיה יותר ירוק. הבאנו עכשיו משפחים ומדלים ירוקים על מנת להפחית את זיהום הסביבה. כל נושא של זיהום הים, אנחנו מאוד מאוד מקפידים עליו וגם משקיעים משאבים בו. וגם הנושא של אנרגיה ירוקה מאוד מעניין אותנו. הכוונה שלנו להיכנס, להקים תחנת כוח ירוקה לחלוטין, שתהיה מונעת על ידי גז, גז טבעי. יכול להיות שהיא גם תשמש כקוגנרציה על מנת לעזר באנרגיית חום, להפוך אותה לאנרגיית קור ועל ידי כך... הקיטור. כן, okay. בדיוק. על ידי המרה של הקיטור לאנרגיית קור ובכך לספק את האנרגיה בעיקר לקונטיינרים שדורשים פה קירור. והמטרה המרכזית זה להפוך את הנמל יותר ירוק ויותר ידידותי לסביבה, ואנחנו רואים את זה כחלק מצו השעה. שיקום, בואו רגע נדבר על העובדים. האם היו תלונות או טענות? איך העובדים הסתובבו על הרציף עם האמצעי מיגון, לפעמים לעבוד בשמש, משמרות של 8, אולי לפעמים 10 שעות, תחת הגבלות קורונה? איך זה התבצע? מה הפידבק שאתה קיבלת מהם? ליאור, ההפך הוא הנכון. העובדים פה, חלק מההצלחה שלנו לעבור ולשמור על הרציפות התפקודית ולשמור על השער פתוח,
ובעזרת האחריות האישית של כל עובד ועובד, שהגיעו למשמרות, עשו את מלאכתם, גם שמרו על בריאותם, וכל הנושא של המסכות והקפדה על הנהלים, היא לא הייתה המלצה, אלא חלק מהתרבות פה בנמל, וברשותך אני מבקש להודות להם באופן אישי, לכל העובדים הנפלאים שלנו. תודה רבה למנכ״ל נמל אשדוד, משה שיקו ז'אנה, על הדברים. תודה רבה ליאור. שיהיה יום טוב, מאור בחזרה אליך. עד כאן שיחת ועידה להפעם. נראה שמשבר הקורונה לא רק הקצין מגמות קיימות והאיץ תהליכים שכבר היו בעיצומם, אלא שהוא גם טרף את הקלפים עבור חברות וסקטורים שלמים, תוך שהוא מדגיש שמי ששורד ואפילו מסגשג הוא לא בהכרח הכי גדול או הכי חזק, אלא זה שמשכיל להסתגל בזריזות למציאות החדשה ולהמציא את עצמו מחדש. אתם מוזמנים להתעדכן כל העת באתר כלכליסט, נחזור בהמשך עם עוד שיחת ועידה. עד אז, המון בריאות.